הלשון של ספר יצירה. הלשון היא תהיה בהתחלה קצת, קצת, קצת לא מובנת, טיפה, אבל ידידי היקרים, אנחנו נפשיט אותה בצורה מאוד נחמדה. משנה A, עמוד מספר 7, 10 ספירות בלימה. אני אקרא את כל המשנה, אחר כך נתחיל להסביר מילה במילה. 10 ספירות בלימה. 10 שאין להם סוף. עומק ראשית, עומק אחרית. עומק טוב ועומק רע. עומק רום ועומק תחת. עומק מזרח ועומק מערב. עומק צפון ועומק דרום. אדון יחיד, אל מלך נאמן, מושל בכולם, ממעון קודשו עד עדי עד. מה אנחנו מתחילים להבין? קודם כל, 10 הספירות, המספר 10, מה מזכיר לכם עוד? 10 מכות, אינטרפטציה חיובית, כן. שלמות. 10 הדיברות, מצוין. מה עוד? 10 מעגלים אנרגטיים. 10 מאמרות נברא העולם, נפלא. ונתחיל לאט לאט עקב בצד אגודל. 10 עומקים כנגד 10 ספירות. 10 ספירות כנגד 10 דיברות. עומק טוב, עומק רע. עומק הראשון, נתחיל עם עומק טוב, עומק רע. מה ההבדל רבותיי בין טוב לבין רע? ברעיון. במידה שלו, בהרגשה שלו. אין דבר בעולם, בדבר עצמו, אין דבר רע או אין דבר טוב. הכל יחסי. הכל יחסי. מסכימים? להרביץ זה טוב בנקודה הנכונה. לברוח זה טוב בנקודה הנכונה. כל פעולה היא פעולה בשורה התחתונה חיובית. מה בעצם בשורה התחתונה, מתי אני מרגיש טוב, מתי אני מרגיש רע? עומק טוב ועומק רע הם שני הספירות. הספירה העליונה ביותר שהיא כתר, היא נקראת עומק טוב. הספירה האחרונה שהיא מלכות, היא נקראת בשורה התחתונה עומק רע. בבקשה? כי זה הצד הגשמי. הצד הגשמי בשורה התחתונה, ותכף אנחנו נקביל את זה לעשרת הדיברות, ואז נראה בעצם בשורה התחתונה. האדם נולד. מה הדבר הכי משמח את האדם בשורה התחתונה שהוא מרגיש הכי שמח בעולם? מה הדבר שהכי יעשה אתכם שמחים, ידידי היקרים? שנולד ילד. הצלחות. מה זה הצלחה? מצוין. מה זה הצלחה? או יצירה, בריאה, אני קיבלתי הוכחה מאוד חזקה, אבל מאוד מאוד חזקה, שאני קיים, שאני נמצא, אני בשורה התחתונה מצליח. הצלחה דורשת א' כל פעולה. אני חייב לעשות פעולה. הדבר הכי רע בעולם זה פשוט לא לזוז. לא לזוז. כתר זה רצון פנימי אמיתי וברור. אני רוצה המון דברים. מה אתם רוצים בחיים שלכם? בריאות. הצלחה, עושר, מיצוי עצמי, להרגיש טוב, להיות פנתר, להגשים את עצמי, להצליח בשורה התחתונה ולהגיע גבוה גבוה. אי הצלחה, זה בשורה התחתונה יורד למטה בשורה התחתונה למידת מלכות. הספירה הראשונה שהיא כתר מגבילה לאנוכי השם אלוקיך. מה זה אנוכי? אזכרה של האני הפנימי שלי, אני מתאים את עצמי במילוי הכי ברור לרצון הפנימי שלי. תסלחו לי על מה שאני אומר לכם, אבל אחד הדברים החזקים ביותר בעולם זה רצון ברור מה אני רוצה לעשות. חזקים ביותר בעולם, רצון ברור. אני יודע בדיוק. ההחלטה היא הכי קשה, ברגע שיש לך את ההחלטה זה קל לביצוע. זה קל מאוד לביצוע, אבל... לקחת החלטה, אני רוצה עכשיו לגור שם ולעשות את זה, זה הכי קשה. לעבור נאמר דירה. אוקיי, עד שאתה לוקח את ההחלטה הזאת לוקח הזמן. ברגע שלקחת את ההחלטה, הביצוע הוא כבר יותר קל. בדיוק. שאתה יודע בדיוק מה שאתה רוצה. זאת אומרת, בחרת את הדירה המיוחדת שלך. בחרת את האישה שלך, בחרת בשורה התחתונה בדיוק את הדרך שלך
ואת מה שאתה רוצה בשורה התחתונה בדיוק. ברגע שהבן אדם בחר בדיוק את מה שהוא רוצה, שיש לו רצון ברור ב-100%, זאת אחת מהרגשות הטוב ביותר שקיימות. נכון, הדבר עדיין לא נמצא בפועל, אבל קל לך יותר בחיים. אתה יודע בדיוק בשורה התחתונה, מה אתה רוצה, אתה יודע בדיוק בשורה התחתונה, לאן אתה הולך, זה נקרא בשורה התחתונה, אנוכי השם אלוקיך, שהבורא התברך, והמציאות שלו בעולם היא מציאות מוכרחת. בבקשה? הנווט הפנימי שבתוכנו, אבל כדי להגיע, את אומרת מאוד נכון, הנווט הפנימי שבתוכנו מנווט אותנו, נכון? אבל כדי להגיע לנווט הפנימי שבתוכנו, ידידה היקרים, זאת עבודה שהיא עבודה כזאת פנימה, פנימה מאוד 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 חזק. בעצם, אי עשייה זה נקרא רע. אי אנרגיה זה נקרא רע. מה זה יש פה חושך, סימן שאין פה? אם יש פה עצב, סימן שאין פה? שמחה. אם יש פה בדידות, סימן שאין פה? חברה. וזה בשורה התחתונה, החלק הזה של החוסר, שהוא מסמל את המלכות, את החלק שאין לו בתוכו כלום. חוכמה ובינה, זה נקרא עומק ראשית ועומק אחרית. מה זה עומק ראשית? מה זה עומק אחרית? עומק ראשית מקביל בעשרת הדיברות ללא תענה ברעיך את צ'קר, ועומק אחרית מעיד בשורה התחתונה על כיבוד אב ואם. עכשיו אני אשאל שאלה מעניינת מאוד. היה ילד אחד שאבא שלו ייקה אותו בחייו מכות נמרצות. הרביץ לו עם מקל קטן, עם מקל גדול ועם מקל שדופקים בו את השטיחים. הילד עבד, אבא שלו גנב לו את כל הכסף. אחר כך הוא עבד עוד פעם, ושוב אבא גנב לו את כל הכסף. וידידה היקרים, הוא בא עכשיו לשיעור, הוא בן 38, הוא מגיע לפה לשיעור, יושב. ואז הוא שומע את המרצה אומר, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. הוא אומר לי, סליחה, בבקשה, אפשר לשאול שאלה? כן, ידידי המנומס, מה אתה רוצה לשאול? הוא אומר לי, תראה, כל פעם שאני מתקרב לאבא שלי, נראה לי שזה רק יקצר לי את החיים. אבא כזה לא רוצה לכבד. האם האדם הזה מחויב לכבד אבא כזה? או לא, למרות הכל. ודאי, אוקיי, יש מישהו חושב אחרת? חייב לכבד אבא כזה או לא חייב לכבד אבא כזה? חייב לכבד אותו. כן. נקודה, אוקיי. עכשיו, איך תכבד אותו, זה כבר נתון לעניין. איך להגיע לעמק השווה, להבין מה קרה, מה גרם לאותו אבא, להגיע לנפש שלו כדי להבין מה קרה, למה הוא מזהה. אבל בשורה התחתונה אני חייב לכבד את אבא שלי. היה פעם אחת איזה ילד אחד אמר לאבא שלו, תשמע אבא ואמא, אני בן 22. עד היום גדלתי, הייתם אצלי. ברוך השם, אני מצליח בעסקים בצורה מצוינת. אתם גידלתם אותי מיום 0 עד גיל 22. 365 ימים בשנה. תעשו 365 כפול. זה כמה עולה מטפלת הצמדה, אוכל, מזון, ליום שלם. כמה זה עולה? מיליון דולר? ידידנו היקר כותב צ'ק. לכבוד משפחת שוורץ-ברגנדוביץ', צ'ק, מיליון דולר. קחו את הכסף, תעזבו אותי. אני לא חייב לכם גרוש, לא חייב לכבד אתכם, תלכו בבקשה בשורה התחתונה. האם הוא יהיה פטור מכיבוד אביהם? לא יהיה פטור מכיבוד אביהם. כל החיים שלו חייב. כל החיים שלו. למה בן אדם חייב כל החיים שלו בשורה התחתונה? עומק ראשית, עומק אחרית. הם הביאו אותו לעולם. מה קורה שאני מתכחש? לראשית שלי. לראשית שלי מצוין. לקיום שלי. אני מתכחש בשורה התחתונה לקיום שלי. גם לקדוש ברוך הוא? גם לקדוש ברוך הוא, מצוין. זה יוצא לפועל, שלושה שותפים באדם. אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. האבא נותן את כל החלק הלבן, דיברנו על זה, עצמות, לובן שבעין, כל החלק, מוח, קרום שבמוח, המוח שלכם בשורה התחתונה, איך? לבן שבציפורניים, מצוין ידידי המלומד. לבן שבציפורניים,
שיניים, הילד לא נולד עם שיניים בדרך כלל, למרות שפעם אחת הייתה גברת אחת שאכלה גזר כל ההיריון, נולד לילד עם שן כמו שפן, ברוך השם. הוא נולד עם השיניים. אהה. בדיוק אותו גודל של שן זה אותו גודל שנמצאת שמה? זה צומח. הגרעין בשורה התחתונה נמצא. בוא נשווה את זה בצורה קצת שונה, ננסה להשוות את זה. כשאני מחזיק עכשיו גרגיר קטן, ואני בא אליכם ואומר, ידידי היקרים, אתם רואים כאן פרדס? אתם אומרים לי, גלעד, ידידי היקר, אתה לא מחזיק ביד פרדס? אני אומר להם, כן, אני מחזיק ביד פרדס. האם הגרגיר הזה בפוטנציאל יש פרדס? ודאי יש פרדס. אז בשורה התחתונה זה הפוטנציאל שקיים. הפוטנציאל קיים, הוא יוצא, וזה נכון, וזה מצוין מה שאתה אומר, שהשיניים בשורה התחתונה הם יוצאות אחר כך, וזה חסד מאוד גדול שהקדוש ברוך הוא עשה, כדי שהתינוק בשורה התחתונה יוכל לינוק, יוכל בשורה התחתונה לינוק. ודרך אגב, ההנקה הראשונה של הילד, ההנקה הראשונה צריכה להיות בצד שמאל. כן, מצד הבינה, עומק בינה. מי שרוצה, רבותיי, זה, אז בבקשה, נע בבקשה, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. אפשר לשלוח אס-אמס. ולשיר את השיר, תביאו 50, תביאו 40, תביאו 20 ילדים, למרות שלמי ששר את השיר הזה יש בסך הכל ילד אחד, אבל בשורה התחתונה, לא נורא, ידידנו היקר ממשיך לשיר. כתוב בהלכה של ייזהר מאוד האבא, לא להקפיד על ילדיו, כדי שבשורה התחתונה לא יחטאו בשורה התחתונה בכיבוד אביהם. לא, צריך להיזהר בזה. צריך להיזהר. בבקשה? לילד יש את הזכות מהכבוד לאבא במידת ואהבת לרעך כמוך. במידה הזאת של ואהבת לרעך כמוך, זה בשורה התחתונה המידה שאין לך. עכשיו ככה, עוד נקודה מאוד מעניינת, שזה רבותיי תרופה עצומה לאנשים או לבני אדם, שיש להם כעס מאוד חזק על ההורים. יש לו כעס פנימי על ההורים שלו. למה גדלתי בבית כזה? למה גדלתי בשכונה הזאת? הייתי רוצה לגדול עם הורים בריאים, עם הורים טובים. למה אני צריך להיות עם אבא שיקור? למה אני צריך להיות עם אמא נרקומנית? אם הייתי נולד במקום אחר, החיים שלי היו נראים בשורה התחתונה אחרת לחלוטין. אחת התרופות הטובות ביותר זה ללמד על אבא ועל אמא נקודות זכות. זאת אומרת, קח נקודה טובה מאוד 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 מאוד. מאוד מאוד, בהורים שלך, ותנסה להידבק בה. כשאני נדבק בנקודה טובה בהורים שלי, אני נדבק לשורש שלי, למקור שלי, ואז אני, בשורה התחתונה, נהיה אדם מאוד מאוד טוב. פעם אחת היה לי אבחון גרפולוגי, והגברת יושבת לידי באבחון גרפולוגי, והיא מספרת לי שיש לה פחדים מאוד גדולים ממוות. בחודש האחרון יש לה פחדים ממוות. שאלתי אותה, תגידי לי, גברת, מה קורה עם ההורים שלך? היא אומרת, ההורים שלי עכשיו עומדים להתגרש. שימו לב, יש קשר אדוק וחזק מאוד בין פחדים, בין מצוקות בשורה התחתונה, לבין התחושות שלי. מה שקורה עם ההורים שלי, זה משפיע עליי במודע ולא במודע. עומק ראשית בשורה התחתונה הזאת היא ספירת החוכמה, שהיא הראשית שלפי הקבלה זה לא תענה ברעך, עד שקר. מה זה לא תענה ברעך עד שקר? אל תעיד בשורה התחתונה על דבר שמה? שהוא לא נכון. זה נקרא בשורה התחתונה בגידה בספירת חוכמה, זה נקרא בגידה באני העצמי שלי. כי בשורה התחתונה לפני כל מעשה שבן אדם עושה, יש עומק, עומק, עומק למה אתה עושה את המעשה הזה. בן אדם לא עושה שום דבר סתם. בן אדם עושה משהו, אם בא אליכם אדם, ואומר לכם, לפי דעתי בתורה לא כתוב לשים כיפה. זה אומר שהבן אדם הזה לא רוצה לשים כיפה, והוא רוצה שזה יהיה בשורה התחתונה, בעיה בהלכה. וזה רבותיי דבר מאוד מעניין, זה עומק הנפש, כי ככה אני יכול לבחון את עצמי.
היו אצלי זוג אתמול, ואז הגברת הזאת אומרת לי, אני שונאת את בעלי, שונאת אותו, לא יכולה. לא יכולה, שונאת אותו, שונאת אותו. אמרתי לגברת, בואי תגידי לי מה את שונאת בבעלך. אני שונאת שהוא אחד, אני שונאת שהוא שתיים, אני שונאת שהוא שלוש, אני שונאת שהוא ארבע, אני שונאת שהוא חמש. אמר, מצוין גברת, הפוסל במומו פוסל. אמרתי לגברת, מה שאת שונאת בבעלך, זה בעומק עומק הנפש שנאה בעצמך. בעלך הוא המראה שלך. הוא המראה שלך. את מסתובבת עם מראה ניידת. איפה שאת הולכת, המראה הזאת הובסת אותך. זה דבר לא מקובל בשכל, שהם יגידו לי, גלעד, זה לא הגיוני מה שאתה מדבר. הם לא בסדר, אני בסדר. בעלי לא בסדר, אשתי לא בסדר. אני ב-100% בשורה התחתונה, בסדר. אתם תראו מה זה, לא תעיד עדות שקר, תשימו לב רגע דקה אחת. מה זה עומק, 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 עומק העדות שקר הזאת? בוא ניתן לך דוגמה, גברת. מה את שונאת בבעלך? אני שונאת בבעלי בשורה התחתונה שהבן אדם הזה כבד, לא מסוגל לזוז, מסודר, כל דבר טיפ-טופ, אין לו טיפה של חפיף בחיים. אמרתי לגברת, תקשיבי לי טוב. מה שאת שונאת בעצמך, שאת חפיפניקית. את בעצמך חפיפניקית, ואת בשורה התחתונה בלגניסטית, ובגלל שאת בלגניסטית, את שונאת את הסדר שלו. כי זה חלק שחסר בה. כי זה חלק מאוד שחסר בה. זה הרבותיי עומק ראשית ועומק אחרית. עומק אחרית זה כיבוד אב ואם, ואדם חייב לכבד את הוריו ואימו עד יום מותו, עד הנקודה. אפילו ההורים נפטרו, תמיד חייבים להמשיך לכבד, לעשות להם יורי צד, להביא מלפפונים בצק קשה לבית הכנסת, לעשות ברכות, לכבד את ההורים בשורה התחתונה עד הסוף. כי ככל שאני מכבד את ההורים יותר, אני מתמקד יותר לנפש שלי, לכוח שלי ולשיטה שלי. הלאה. אנחנו ממשיכים ומתקדמים במשנה, עומק טוב, עומק צפון, עומק דרום. תחשבו רגע דקה אחת על נושא של עומק צפון, עומק דרום, המילה צפון, מה נותנת לכם? מצפון, מה קורה בצפון? מצפון תיפתח הרעה, מצוין. מצפון תיפתח הרעה. המילה דרום, מה נותנת? חסד, מצוין. איפה כתוב שדרום זה חסד? אצל אברהם אבינו, שמה כתוב? מה כתוב אצל אברהם אבינו? רודף חסד. הרוצה להחכים? מצוין. הרוצה להעשיר? יצפין. הרוצה להחכים? ידרים. איפה נמצאים החכמים? באשקלון, בירוחם, בנתיבות. איפה נמצאים העשירים? בכפר ורדים בקריית שמונה. אז חבר'ה, אז בשורה התחתונה, מה זה צפון, מה זה דרום בנפש? כשאנחנו מדברים, אנחנו מדברים על הצפון ודרום בנפש. צפון זה שייך למידת הגבורה בעץ הספירות, ודרום זה שייך בשורה התחתונה לחסד. חסד בשורה התחתונה, שימו לב, חסד קשור לדיברה לא תגנוב. עומק דרום קשור לספירת חסד. ספירת חסד קשורה לדיברה לא תגנוב. איך לא תגנוב מתחבר בשורה התחתונה עם חסד. הגברת אומרת שאדם שעושה מעשה לא טוב, מה קורה לו? הוא פוגם בנשמה. וכשאדם עושה מעשה טוב, הוא נותן בשורה התחתונה. למשל דוגמה, אם יש לך צינור מים, ואתה רוצה למשל דוגמה להשקוט את העציץ שגברת שוורצברגנדוביץ' קנתה לוועד הבית. אז לקחת את המים ושסחת לתוך העציץ, והעציץ בשורה התחתונה עכשיו מלא במים. סגרת את הברז, האם נשאר מים בתוך הצינור? כן. כן? כן, נשאר קצת מים בתוך? נשאר קצת מים בתוך הצינור. זאת אומרת, עכשיו שימו לב. אני רוצה לתת לגברת קץ, אלמנה, כסף. מאיפה אני נותן את הכסף? של מי שייך כל הכסף? לקדוש ברוך הוא. אז מה אני? צינור, מצוין. עכשיו, אני הצינור שמעביר. אני לקחתי ממנו, נתתי לגברת שוורצברגנדוביץ'. מה קרה בצינור? נשאר.
נשאר בשורה התחתונה קצת, בצינור, נשאר בשורה התחתונה, לא חצוף. רבותיי, לא תגנ... איך? כל פעם שאתה מעביר, אתה מקבל גם. בדיוק, כל פעם שאני מעביר, אני מקבל. אם אני גונב, אז מה אני מבין בנפש שלי? שמה? שאני לא מקבל, שהקדוש ברוך הוא לא נותן מספיק לי. הקדוש ברוך הוא לא נותן לי מספיק. האם עכשיו, למשל, דוגמה, יהיה לי עכשיו מיליון שקל. יש לי עכשיו, אני רוצה לספר לכם, ידידי היקרים, מתחת למפה פה, בשולחן הזה, מיליון שקל. אני רוצה לחלק אותו, בבקשה, לכל הציבור. אוקיי? מסכימים שאני אחלק לכם? אוקיי, בסדר, שתיקה כהודעה. זאת אומרת, אתם רוצים לקבל מיליון שקל. איזה חלוקה אתם רוצים? חלוקה צודקת או חלוקה של הקדוש ברוך הוא? של הקדוש ברוך הוא. חלוקה צודקת. חלוקה שווה. אתם רוצים שווה. לא של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה הצודק. רגע. מה החלוקה שלו? איך? זה לא משנה. או, למה זה לא משנה? כי תמיד תהיה צודק. איך? הוא יודע כמה צריך. אז מה יקרה אם אני אחלק חלוקה של הקדוש ברוך הוא? תהיה צודקת. כל אחד יקבל את מה שהוא מגיע. אתה לא רואה, אתה לא רואה בעיניים. היא תהיה שווה? היא לא תהיה שווה. מצוין. אז מה היא תהיה? צודקת. הוגנת. אם למשל דוגמה אני... אתה רואה באיזה עיניים אתה מסתכל על זה, אם זה בעיניים של בן אדם רגיל, אז הוא יגיד, מה, זה לא שווה, אבל בעיניים של הקדוש ברוך הוא. בינגו. זאת אומרת, שימו לב איך אני מחלק את המיליון שקל. אני מוציא עכשיו 445 אלף שקל, נותן לאוהד. אוקיי? הגברת מקבלת 2.5 שקל. את גברת תקבלי 2.5 שקל, אתה ידידי היקר תקבל 100,000 שקל, ממך ידידי היקר אני לוקח 400 שקל. תגידו לי מה זה? איך? אבל האם זאת החלוקה האמיתית שמתחלקת בעולם? כן או לא? ככה הקדוש ברוך הוא מחלק את העולם. לאחד הוא נותן מלא כסף, ולשני את הכסף שיש לו, מה הוא עושה לו? לוקח את זה. כי בשורה התחתונה, אם אני לוקח משהו, אני מבין שבעצם החלוקה של הקדוש ברוך הוא לא הייתה שווה בעולם. זה סוג מסוים של כפירה. איך? בעיניים שלי רק. מצוין, רחל. מצוין. רק בעיניים שלי. אנחנו לא יודעים את החשבון האמיתי, אנחנו לא רואים את כל התמונה, רק הוא יודע מה החשבון האמיתי והחלוקה הצודקת. בינגו. עכשיו מה שאני רציתי להפתיע אתכם, ידידי היקרים, שרציתי להגיד לכם דבר שאולי אתם בעצם בשורה התחתונה ירד לכם קצת המצב רוח, אין לי מיליון שקל, ידידי היקרים, ואני לא בשורה התחתונה, לא הולך לחלק את זה בין חלוקה צודקת, בין חלוקה של הקדוש ברוך הוא בשורה התחתונה. לא נורא, לא נורא, לא צריך. איך? אוהד כבר יש לו הרגשה כאילו הוא הפסיד בשורה התחתונה. 450, מי שצריך, יש את רוני, יש לו גמח, ידידי היקרים. היא עולה על כל סחורה ועל כל כסף וזהב, כמו שגובים פרקי אבות. היא תיתן לי כל כסף וזהב שבעולה, אני לא אהיה, אין לה רגביות שלו בתורה. אך, גיא, אם אתה נותן... אז קיבלנו את המיליון שקל ברוחניות. נכון. אני אגיד לך, פעם אחת הייתי בהרצאה באיזה מקום, ובא לי אחד ואומר לי, אני אגיד לך את האמת, אני רוצה להגיד לך, אין דבר יותר יקר בעולם, ואיני גר אלא במקום תורה. אמרתי לו, תגיד לי, ידידי יקר, איפה אתה גר? הוא אומר לי, אני גר בכפר שמריהו. אמרתי לו, אתה גר בכפר שמריהו? הוא אומר לו, כן. אמרתי לו, אבל מה כתוב במשנה? הוא אומר לי, מה שכתוב זה כתוב. אבל בינתיים, בשורה התחתונה, איפה שאני גר, זה גר קריית שמונה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים כאן על חסד וגבורה, חסד מסמל התפשטות. גבורה בשורה התחתונה מסמלת את הלב השני של גבורה, והלב השני של גבורה זה לא תרצח. ידידי היקר. אומר הרבי מקוצק, מה זה לא תרצח? אני בטוח ב-200% שאין כאן אף אחד מישהו בקהל שעובד בתור שכיר חרב, שהוא ידידי היקרים בבוקר עובד בהייטק, אחר הצהריים עובד אצל אל קפונה. איך? ידידי יקר, אז אני פתאום יתחיל להיות נחמד. לא, אתה בחור נחמד, אני בטוח ב-100%. מה זה בשורה התחתונה לא תרצח? שימו לב דבר מאוד מעניין. מה זה רצח? ניתוק. נכון? נטילת חיים. כמה סוגים של לא תרצח אנחנו מקיימים במינון מאוד קטן? איזה עוד דוגמה יש ללא תרצח? מצוין. הלבנת פנים.
כל המלבין פני חברו כאילו שופך דמים. זה סוג של רצח? כן. אוקיי. בנפש. זה לרצוח את הנפש, זה חום. לקחו למשל דוגמה, אוויר, מים ואש. אוויר, מים ואש יכולים ללכת ביחד. חיות רצו ושוב, ועל דבר זה נחרט ברית. מה זאת אומרת החיות רצו ושוב? כל מי שנמצא כאן בהרצאה, כולל המרצה שעומד ומדבר. בתוך המוח שלנו יש דבר שנקרא רצו ושוב. מה זה הדבר שקוראים לו רצו ושוב? אני אעשה ככה, אני לא יודע, מחשבות. אני אעשה ככה, אני לא אעשה ככה. בוא נעו לא בסדר, בוא נעו לא נראה לי ככה. בוא נעו לא כדאי לי, הוא רמי. בוא נעו זה לא מדבר יפה. ככה, אני אעשה ככה, בית, אני אתחתן עם ההוא, אני אתגרש עם ההוא, אני אקנה בית שמה. אני אעשה טי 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 טי, והחיות רצו ושוב. ועל דבר... חידוש מעולה. אמר לי מקודם חבר מאוד טוב שלי שקוראים לו יוסי, הוא אמר לי ככה, אם אתה רוצה להרשים מישהו, תתרשם ממנו. בדיוק הפוך על הפוך. אתה רוצה להרשים מישהו, תתרשם אתה ממנו, אז בשורה התחתונה הוא יתרשם לך. למה? כי מה שאותו בן אדם מחפש. ואחריות רצו ושוב על דבר זה נחרט ברית. יש דבר שנקרא עצירה. אתם יודעים מה זה עצירה? הצירה שבן אדם בא והחליט, ידידה היקרים, ראיתי את העולם, הרגשתי אותו, חשתי אותו. הייתי פה, הייתי שם, נראה לי שמצאתי את הדרך שבה אני הולך, מכאן ועד הסוף. אם נפגשים כל בן אדם שהולך לעשות עסקים, אם יש פה שני חלקים נפרדים לחלוטין ורצונות נפרדים לחלוטין, אפשר להגיע לרצון אחד משותף. אם אין שני רצונות מנוגדים, אי אפשר להגיע לרצון אחד משותף. אני רוצה למכור עציץ, שלעציץ הזה קוראים דיפים בכיה. אני רוצה להתפטר מהעציץ. ואני רוצה לקנות, זה רצון מנוגד. בדיוק! אני רוצה להתפטר, את רוצה לקנות, יש לנו רצון מנוגד, בשורה התחתונה הגענו. לעמק השווה. היה לי השבוע זוג אחד שהיה אצלי באיזשהו ניסיתי לעשות ביניהם עודנה, בין הפציינט לבין הפציינטית. ואז בשורה התחתונה, דבר אחד היה מאוד קשה לי להבין. לא הצלחתי למצוא פתרון, אולי הציבור שנמצא כאן יעזור לי. הוא אוהב לדבר. ידידנו היקר, הוא התחיל לדבר מגיל 3, עד גיל 3 הוא לא דיבר, ועד היום הוא לא הפסיק. הוא פשוט מדבר, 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 מדבר. הגברת הזאת גדלה בבית שהאימא והאבא כל היום מדברים. היא אומרת, סוף סוף אני אתחתן, יהיה לי קצת שקט. ואז ידידנו היקר, היא פגשה חתן, שהחתן הזה אני רוצה להגיד לכם, ברברת ברשת. בר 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 בר. היא אומרת, אני מוכנה לשמוע, אבל שישתוק קצת. די, הוא שיגע לי את המוח. איך עושים שלום בין הפציינט הזה לפציינטית השנייה? כשהיא תתחיל לדבר הוא ישתוק. מצוין, אנחנו קוראים לך? אריק, רעיון חמוד מאוד. שמים התמים באוזניים. שהיא תשים התמים באוזניים. אני חושב, אני חושב... מה? איזה רעיון עוד יש? בדיוק, בינגו. רבותיי הבן אדם, מה קורה פה? שימו לב, זה בדיוק הפוך. הפוך על הפוך בדיוק. בן אדם רוצה לדבר, אתה רוצה שקט, מה יקרה? בלגן שלם, לא יכול? יום אחד תעצור. ותקשיב, או שהיא, או שהוא, מה יעשה? או שהיא, או שהוא ישתוק. היא פתאום תרגיש, כמו ביום כיפור, אתם זוכרים ביום כיפור אחרי שאתם באים מהתפילה, חושך כזה בבית, אין מה לעשות. לא יודעים איך לשים את עצמכם בבית. נר דלוק, וואלה, מה זה פה, אי אפשר לעשות כלום, אני לא יודע מה. שקט, דממה, מין דממה כזאת היא ככה. כשיש דממה יותר מדי, שימו לב דבר מאוד מעניין, אם עכשיו למשל דוגמה אני אעצור את הדיבור. יש פה איזו מבוכה.
נוצרה איזה מין מבוכה מאוד מעניינת. אתם מכירים את המקרים האלה, פתאום זוג יושב בזה. זוג רוצים לעשות פגישה, פציינט רוצה להתחתן עם פציינטית באולמי שמחת זקנתי. הם יושבים, ברוך השם, יושבים באיזה זה, הלכו למסעדת זוזו הצידה. הם יושבים ביחד, מדברים. פתאום יש שקט. מה קורה? מבוכה. אם אתה פותח את הרדיו ואתה רואה שאין שקט, אתה חושב שהרדיו מקולקל. יש מבוכה מסוימת בשורה התחתונה. הרצון הברור והאמיתי שלי. רבותיי, להגיע לרצון אמיתי וברור, זה לוקח שנים. שמה? להגיע לרצון הברור. אלה שמגיעים לרצון הברור מצליחים. אלה שלא... את יודעת איך פותרים את הבעיה? מגדילים אותה. שימו לב, כדי לפתור בעיה צריך להגדיל אותה. בואו אני אתן לכם דוגמה מאוד מעניינת. בואו ניקח דוגמה אקטואלית מאוד רצינית, ונראה בעצם מה קורה. קחו למשל דוגמה, את הדוגמה של סדרות. 7 שנים זורקים על מדינת ישראל קסאמים. מסדרות, מעזה, דיר אל בלח, ג'לג'וליה ובית חנון, זורקים קטיושות על סדרות. כל עוד מדי פעם זורקים קטיושה, זה נורמלי. אם יום אחד, חס ושלום, יקרה שם אסון מאוד גדול, מישהו יתחיל מה? להתעורר. כמה זמן ההתעוררות הזאת תחזיק מעמד? תלוי בגודל האסון. גם באסון גדול מאוד, ההתעוררות נעשה, אה? אחרי כמה ימים שוכחים. בדיוק, אחרי כמה ימים שוכחים, נכון? הבעיה קיימת? היא נפטרה? אה? היא לא נפטרה. מרדימים אותה. אתה רוצה לפתור את הבעיה, תגדיל אותה. כי כשאתה מגדיל אותה, אתה יודע מה קורה ללב? הלב מתעורר. הלב מתעורר רק כשהבעיה גודלת. דוגמה ספציפית לאדם. ידידנו היקר, יש לו מדיניות של דחיינות. דחיינות בחובות. מגיע דוח בעוד יומיים. מגיע זה בעוד שבועיים. חשמל, דרך אגב, יש לי הרבה חברים. הרבה חברים. איך אני יודע שיש לי חברים? יש לי חברים בארנונה, הם שולחים לי מכתב כל חודשיים. חברים בחברת חשמל, כל חודשיים שולחים לי מכתב. חברים בבזק, כל חודשיים שולחים לי מכתב. יש לי גם מדי פעם חברים בהוצאה לפועל. הם זה, שלום, אתה חנית ברחוב ככה וככה וככה. מלא חברים שיש לי. וזה ממש משמח את ליבי. לכם יש גם חברים כאלה? איך אריק אומר, החברים הכי נאמנים שיש. הם תמיד שולחים מכתבים, הם תמיד בקשר איתנו, לעולם הם לא עוזבים אותנו. לא רק בחגים, הם זוכרים את המחויבות שלנו טוב, טוב, טוב. ידידי היקר, דחיינות, כל עוד שבוע, שבועיים, דוח, 12 שקל, 15 שקל. יום אחד, ידידי היקר, דופק לך בבית. שוטר קטן קרח עם כובע כחול. וגרוזיני גדול. איך שאתה פותח את הבית, פאק, שמת את הרגל בפנים. יאללה, תעמיס. קח את הפלזמה, קח את הפו, קח... מה זה? מה אתה עושה? לקח את הפלזמה, בום, לקח את זה. אי אפשר לדבר, ידידנו היקר בישהו ככה. מה קרה פה? מי? בלגניה לא עושית. יאללה, תביא פה, תביא שם, צ'ה צ'ה. פתאום אתה קיבלת איזה זבנג בלב. בונה, מתי אני אתעורר? כן, תפסיק את הדחיינות שלך, ידידי המנומס, בעל החשיבה האינטליגנטית. תפסיק את הדחיינות הזאת. אתה יודע בדיוק שאתה צריך להשתנות. את יודעת שאתה צריך לך להשתנות, אני יודע שאני צריך להשתנות, רוני בטוח יודע שהוא צריך להשתנות. כל אחד בשורה התחתונה יודע באיזשהו מקום שהוא צריך להשתנות. אבל מתי? מתי הוא מבין בלב שהוא קיבל מה? סתירת לחי אחת בפנים. פציינט אחד בחיים לא אומר לאשתו שהוא אוהב אותה. אף פעם. לא אומר לה. בחיים לא אמר לה שהוא אוהב אותה. אומר לו, תגיד לי, אתה פציינט? הוא אומר, כן. למה אתה לא אומר לאשתך שאתה אוהב אותה? אומר, אני לא מבין אותך, אתה הרב? אומר לו, כן. אומר לו, אני בחתונה, הייתי עם הרב. ואמרתי, בחתונה אני אוהב אותך. במידה ויחול שינוי, אני מודיע לה.
אני לא מבין מה הבעיה. במידה ויחול שינוי, אני מודיע. עכשיו, אתם יודעים מתי הוא התחיל להגיד שהוא אוהב אותה? בדיוק. לאיפה את הולכת? מה זה התיקים האלה? מה זה פה? מה זה החשבון הזה? איפה? איפה כל מה שהיה בכספת? היא הלכת לאימא. שלום. מאמי נשמה. מון אמור. ז'טן. בומבון שלי. מומומו. רבנו, מאיפה הוצאת את המילים האלה? איי, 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 רבנו. מתי שאתה קיבלת את הסתירת לחי, תתעורר. בנפש, רבותיי, יש דבר שנקרא כוח ההסתגלות. כוח ההסתגלות בנפש, בן אדם מסוגל להסתגל למצב הקשה ביותר שיש. אתם לא מאמינים עד כמה בן אדם מסוגל להתרגל למקום הכי גרוע. תחשבו על השואה, המחנות. המחנות, לא רק זה. נכון, הספר של האדם מחפש משמעות, של ויקטור פרנקל, פסיכיאטר שהיה בשואה, ועבר את השואה, והוא הבין מה זה אדם שמחפש איזושהי משמעות בחיים. הבן אדם אוהב נוח. כמו שהגמרא אומרת, אנחנו נראה כאן אחר כך במשנה, שהגמרא מזכירה את כיסא הכבוד. מה זה כיסא הכבוד? פתיל תחלת. מה זה? ציצית. ציצית, מה הצבע שלה? תחלת. אומרת הגמרא, אם בן אדם מסתכל בתחלת, הוא נזכר בים. אתה רואה תחלת, מיד אתה נזכר בים. אתה נזכר בים, אתה נזכר בשמיים, אתה נזכר בשמיים, אתה נזכר בכיסא הכבוד. זאת אומרת, עצם העובדה שאתה רואה את הציצית, אתה נזכר בתחלת, תחלת מזכיר לך ים, ים מזכיר לך שמיים, שמיים מזכירים לך כיסא הכבוד, ואז אתה עושה ברקסים. מה זה מזכיר היום? אז דרך נראה, מה זה שתי הציציות? שתי ציציות זה שתי ברקסים. בן אדם רוצה לעשות עבירה, אתה לוחץ על הברקס. ברקס בו, ככה. אה? כן, זה אמברקס, בדיוק. יש לנו 4 אמברקסים. אוטו רגיל צריך אמברקס אחד, אבל בן אדם יותר גרוע מאוטו. הוא צריך 4 אמברקסים. 2 מקדימה, 2 מאחורה. וגם עם כל האמברקסים לא עוצרים אותו. עכשיו שימו לב רבותיי. ים, תחלת מזכיר ים, ואז מיד הוא נזכר. ראית ציצית? רגע, יש עולם הבא, יש זה, עצור, אני לא עושה. אבל שאלה אחת יש לי על המשנה הזאת. אם אני עכשיו אגיד לכם ים, אתם תזכרו בשמיים ובכיסא הכבוד, אני אגיד לכם, חבר'ה, בואו לים, תגידו, יאללה, שתי בירות, ניקח 6 ושחד, אח שלי, אבטיח עם גבינה מלוכה, הולכים לים! אני לא מבין את המשנה. מה המשנה אומרת? שמי שמסתכל על הים נזכר בכיסא הכבוד. מי שמסתכל על הים נזכר במה? במתקות! מה המשנה אומרת? שימו לב דבר נפלא. תחלת, מה מזכיר? ים. מה הצבע של הים? רבותיי, שימו לב. תחלת מזכיר ים, ים מזכיר שמיים. תחלת מזכיר ים. עכשיו, אתה תתבונן רגע דקה. תחלת אמור להזכיר ים? לא. הים הוא רק נראה כחול. אבל מה הצבע שלו באמת? שקוף! זאת אומרת, אם אתה מסתכל בחיים שלך, במבט פשוט, אז הים הוא כחול. אם אתה מסתכל במבט מעמיק, הים הוא שקוף. שאלה ידידנו המנומס בעל החשיבה האינטליגנטית, איך אתה מסתכל על הדברים? מי שרוצה להגיע לכיסא הכבוד, צריך להסתכל בצורה עמוקה. אבל כשאתה מסתכל בצורה עמוקה בשורה התחתונה, אתה מקבל פחד. והרגליים קרות, אתה אומר, עזוב אותי. לא עכשיו. עוד מעט. עוד יומיים. עוד שבועיים. עוד שנתיים. עוד זה. החוכמה שלנו זה להעביר את מה שאנחנו יודעים ללב, ומהלב לקום ולעשות. כולם יודעים מה צריך לעשות. אני אגיד לכם את האמת, לא צריך ללמוד. לא צריך לבוא להרצאות. כלום, אל תעשו כלום, אל תבואו להרצאות, שום דבר. רק תעשו את מה שאתם יודעים. עד היום. באו לבן אדם אחד, אומרים לו, תגיד לי, אתה רוצה חוברת הדרכה, מה עושים? הוא אומר, לא, אני לא רוצה חוברת הדרכה, מה עושים? הוא אומר, למה אתה לא רוצה חוברת הדרכה, מה עושים? הוא אומר, בגלל שאין לי מספיק חיים לחיות,
את מה שאני יודע לעשות, אין לי מספיק זמן. אז בשורה התחתונה, המקום הכי חם זה המקום שנקרא הלב. והשאלה היא איך מגיעים אליו. אומרת המשנה 10 ספירות בלימה. מה זה 10 ספירות בלימה? ישנם 10 סוגים של הנהגות שהחוכמת ההנהגה שלהם היא החוכמת העצירה במקום הנכון ובזמן הנכון. בלום פיך מלדבר ולבך מלערער. ידידי היקר, קודם כל תחשוב. ומה שכתוב בחז"ל, מי שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. יש אחד שיודע לעשות מיליון דולר, אבל עושה דולר. הוא יודע לעשות, כל הכבוד. זה שאתה, בא אחד יבוא ויגיד לי, שמע, אני יודע לעשות ככה וככה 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 וככה. נו, מה עשית? אני עוד לא עשיתי, אבל אני יודע. ברוך השם. זה שאתה יודע זה טוב, אבל רבנו תעשה, תתעורר. ואם רץ לבך לדבר ולבך להרער שוב למקום. רבנו, תדע את המקום הפנימי שלך, את הכלי שלך. כי אם אתה לא תדע את הכלי שלך, ידידי היקר, ותעמיס על עצמך משהו, מה יקרה לכלי? יישבר, וזה נקרא שבירת הכלים. ועל דבר זה נחרט ברית. מה זאת אומרת על דבר זה נחרט ברית? על אותו דבר בשורה התחתונה חייב להיקרת ברית. מה זה קורת ברית? קורת ברית אמרנו שלכל אחד יש רצון ברור. יבוא בן אדם ויגיד, אני יודע בשורה התחתונה מה אני רוצה מעצמי. היום, המצב הרבה יותר קשה ממה שהיה פעם. מדוע? בגלל שהיום יש כל כך הרבה דברים. פעם שהייתם ילדים קטנים, הייתם יושבים בבית, פותחים טלוויזיה, רואים טלפלא, רואים בית קטן בערבה, רואים את סלוע וסרט ערבי שסלוע הלכה לנהר, וסבתא בוכה, וואליה, מה קרה לה? כפרת עוונות. זהו, זה מה שהיה בשורה התחתונה. היום אני אומר לכם, כפרת עוונות, היום אתה פותח את הטלוויזיה, יש לך 2837 ערוצים. אתה לא יודע מה לראות. היפים והציצים, לא. אלה, לא. התוכנית הזאת, לא. זה, לא. אנשים, אני רוצה להגיד לכם בשליטה. כן, הידברות, לראות רק הידברות ערוץ 97. החדש, רבותיי, ב-YES, רק ב-YES לראות. ערוץ 97, תפתחו כל היום. לא הבנתי. רק ערוץ 97, גברת, אסור לראות שום דבר אחר. יש, ב-YES, בערוץ 97. אוקיי? חבר'ה, אנחנו לא נתווכח על הנקודה הזאת. לא נתווכח על הנקודה הזאת. אבל רבותיי, טיפ אחרון לסיום. מה עושים ידידנו היקר כדי להשיב בשורה התחתונה אל הלב? כדי להשיב אל הלב, יום אחד בן אדם יכול להגיע למצב בחיים שלו, כמו שהיה פעם אחת שתי אברכים שנסעו ליפן, שני חבר'ה דתיים צדיקים, נסעו ליפן לאסוף כסף, מאיזה אחד שקוראים לו אישימוטו. בקיצור ולילן הם הלכו לשם, והגיעו, ורבותיי, לא עלינו ולא עליכם, תאונת דרכים קלה. אחד נפגע ברגל, הוא נפגע ברגל, הוא הגיע לבית חולים, וכשהוא הגיע לבית חולים, הוא טיפלו בו כל מיני אנשים. בינתיים החבר שלו לא ידע מה לעשות. אמר, החבר שלי זה, אני אעשה מצווה. הולך ומטייל בבית חולים, מנסה לעשות מצווה. רואה זקן אחד בן 207, איש אחד, יפני שחי ככה בשקט ובשלווה כל חייו, הוא שוכב על מיטה. הוא אומר, excuse me, you need help, I give you something to drink, maybe you need a cock, maybe זה. הוא אומר לו, צ'אנטיק פום סיונרה. אומר לו, מה? אומר לו, צ'אנטיק פום סיונרה. אמרו לו, אתה רוצה אולי אני נגב לך קצת, יעזור לך לקום, צ'אנטינג פום סיונרה. אמרו לו, אתה רוצה, צ'אנטינג פום סיונרה. פתאום רבי אדם מתחיל להיות קצת אדום. אמרו לו, מה קרה לך אדוני? הוא איזה מזל, ברוך השם, הגעתי הצלת נפשות. מה אתה רוצה לי יעזור לך? בן אדם נהיה כחול. הוא אומר לו, צ'אנטינג פום סיונרה, צ'אנטינג פום סיונרה, צ'אנטינג פום סיונרה. פתאום הוא רואה, טי-טי-טי-טי-טי-טי, כל הצלצולים של הזה. הוא לוחץ, אחות, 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 והוא צועק לו, צ'אנטינג פום סיונרה, צ'אנטינג פום סיונרה, צ'אנטינג פום סיונרה. סיונרה. הבן אדם הלך. נפטר. הגיעו חבר'ה קדישה של יפן, כיסו אותו, הכל סידרו. אחרי חצי שעה הגיעו המשפחה. אמרו, תגידו לי, מי היה לידו בשעה שהוא נפטר? אמרו, הנה, תראו את הדתי הזה, שם הוא היה. הוא אומר, תגיד לי, מה הוא אמר לפני שהוא נפטר? לא יודע, הוא חזר על איזה משפט כל הזמן, צ'אנק טיק פום סיונרה, צ'אנק טיק פום סיונרה. האם המשפחה הסתכלו עליו ככה? רצו מיד למנהל בית חולים. הוא בא לזה מישהו, אומר לו, תגיד לי, מה זה צ'אנק טיק פום סיונרה? אומר, אתה מוכן בבקשה לא לדרוך לי על הצינור של החמצן?
רבותיי, זה מעשה אמיתי שלא היה. באמת. רבותיי, אם בן אדם יום אחד יגלה שהוא רצה סיונרה, סיונרה, סיונרה. סיונרה. הוא רצה סיונרה, סיונרה. ידידי היקר, כשאתה מקבל את הזבנג בלב, ופתאום אתה רואה שכל מה שאתה מנסה לעשות בעצם, זה לא נכון, ידידי היקר, תשנה כיוון. רוב האנשים בעולם עושים השתדלות להטיב את מצבם. מעט מאוד אנשים עושים שינוי תפיסה. שינוי תפיסה. בן אדם נוסע בחוף, סליחה, איפה זה ג'בוטינסקי? סליחה, איפה זה ג'בוטינסקי? סליחה, איפה זה ג'בוטינסקי? הוא שואל, אף אחד לא יודע. פתאום אחד אומר לו, תגיד לי, באיזה עיר אתה מחפש ג'בוטינסקי? אומר לו, בירושלים. אומר לו, אדוני, אתה בחיפה בכלל. אומר לו, מה? אומר לו, כן. לגלות שבעצם הדרך בחיים שלך צריכה להיות קצת שונה. וכשבן אדם מגלה את זה, אז הוא יודע בדיוק לאן הוא צריך ללכת. ואז הוא לא מסתבך. ג'בוטינסקי, סיונרה, ג'בוטינסקי, סיונרה. השם יברך אתכם, ייתן לכם סייעת דשמיא, ברכה והצלחה. שיהיה לכם הצלחה בחיים, יהיה לכם כסף ובריאות. ויהיה לכם שמחה בחיים ותרגישו חופשי מבפנים. וכל מה שאתם רוצים תבקשו, אם זה טוב בשבילכם. והשם יברך אותך, תמשיך לשמוע בכל אשתך, אתה צדיק. ובעזרת השם בסייעת דשמיא, אני אפגש בשבוע הבא ביום שלישי, בעזרת השם. להתראות, תודה רבה.